ניצן, איך אנחנו מוצאים את עצמנו שוב באותה סיטואציה? מה זאת אומרת איך? אנחנו מוצאים את עצמנו באותה סיטואציה, כי שום דבר אמיתי לא קרה ב4 שנים האחרונות. ואני אומר בצער שלדעתי אנחנו ניפגש פה שוב. עוד 3 שנים, עוד 2 ותשמעו, האמת שזה מטורף, שזה מרגיש שזה בול אותו המקרה. אגב, יכול להיות שהנה המשטרה הקפריסאית סוף סוף מתחילה להתאפס על עצמה. אמרו שהתלונה נשמעת אמינה, הם לא רצים שוב כמו שעשו אז לדבר על תלונת שווא, שכמובן התברר בסוף שתלונת שווא זו לא הייתה. אבל זה נורא נורא פשוט. מה עשו במדינת ישראל כדי למנוע את האונס הזה? מה עשו ב4 שנים האלה? את יודעת, מדובר הרי ב4 נערים ככל הנראה ערבים. אני זוכרת את הנערים כשהם חזרו לשדה התעופה, ואת כל קבלת הפנים המאוד מכילה שהייתה לאותם נערים, שאנסו דאז את אותה תיירת בריטית. אני לא צופה שדבר כזה, וטוב שדבר כזה לא יקרה עכשיו. השאלה אם תהיה התייחסות שונה למקרה הזה, או לחומרה של המקרה הזה, כשמדובר בצעירים ערבים, מול אותם צעירים שביצעו את אותו מעשה מזעזע, ויש להתייחס לזה באותה מידת חומרה. לצערי, ואולי זה לא העניין, אבל לצערי אנחנו נמצאות מול ממשלה מאוד מאוד צינית, שלי אין ספק, שכמו שמוצאים הרבה סיבות לחגוג על דם באירועים אחרים, גם פה כנראה עכשיו נראה מצעד התקרנפות כזה, והסבר שאלה האנסים, אבל זה בדיוק, אני אומרת, זה יהיה אסון נורא, אם יצביעו שוב ושוב לא יעשו כלום. אגב, גם אם היו נערים יהודים היו מדברים ככה. לקורבנות ולמי שבעצם סובל מתוך כל הדבר הזה. כאילו, הפוקוס הוא בכלל על האנסים, והוא בכלל לא על מי שהם פגעו בה. אז צריך להגיד שהקורבנות, לפחות לממשלת ישראל לאורך הדורות, אף פעם לא היו מספיק חשובות, אבל אני אומרת, בואו נדבר רגע על מה קורה לנער כזה, שמסיים את מערכת החינוך הישראלית, אוקיי, בישראל יש חינוך חובה, או שהיה יכול להיות נער יהודי, לא היינו נדהמות אם היה מדובר בנערים יהודים, אין שום הבדל, ובעצם אנחנו לא צופות שהם התנהגו אחרת, כי מאז האונס הקודם, ומאז בוא נלך אחורה על האונס בשומרת, כן, החקיקה בישראל השתנתה, החברה השתנתה, היה מיטו באמצע, שקל הושקע בחינוך נגד הדבר הזה, אנחנו מדברות על מערכת החינוך הכי רזה וענייה, בקושי מורים לאנגלית יש להם, אז אף אחד לא מדבר איתם על זה, משהו קרה מצד הממשלה, כאילו, מה אנחנו עושים ועושות, כדי שבעוד 3 שנים לא נשב פה כלום? התשובה, לטעמי, היא כנראה ששום דבר, ומה לעשות עם אותם קורבנות? מי פוגשות אותם? מי מטפלות בהם? אנחנו מזועזעים עכשיו מהסיפור הזה באיה נאפה, אונס קבוצתי הוא מחריד, אונס קבוצתי של אישה זרה, הוא אירוע מפחיד, אתם טסים לחול, במה אתם מתעסקים? אנחנו שכחנו את מה שהיה גם באילת, באותו מלון באילת, זה בדיוק אותו הדבר, זה כאילו, גם את יודעת, בסוף, זה גם מה החינוך שאנחנו מעבירים לילדים שלנו, מה החינוך שאנחנו מעבירים בתוך מערכות החינוך, אין בחברה הערבית, אין בחברה היהודית, זאת השאלה, השאלה כמה אנחנו משקיעים כמה זה חשוב לכבד נשים, כמה זה חשוב לכבד את הגוף שלך, את הגוף של האחר, מיניות, לדבר על מיניות בצורה בריאה ולא בצורה שהיא פרוצה ברשתות חברתיות. אני חושבת שזו בעיקר הדבר שאנחנו לא שמים עליו בכלל פוקוס. אז על כל הדברים האלה אנחנו נלחמות במשך שנים, וצריך להגיד שהייתה תחושה לרגע שהדברים יכולים להשתנות. המון שנים עובדות נשות ארגוני הנשים כדי לקדם את הדברים האלה, ואנחנו מצליחות לייצר עוד ועוד שינויים. אני זכיתי להביא לסגירת מועדוני החשפנות, להביא לחקיקת חוק איסור צריכת זנות, קצת להעביר מסר שאי אפשר לקנות נשים, מה שמאוד אגב מעודד תרבות אונס, אבל בתוך זה גם בתרבות אונס עצמה, איך להגיע למערכת החינוך. אבל את יודעת משהו? זה לא רק מערכת החינוך, כי מה קרה עם אותם נערים מאיה נאפה? לא רק כשהם באו לפה כמו גיבורים, אני רוצה להזכיר לכולנו שבדרך לכנסת, הבאה בתור של רשימת עוצמה יהודית, הזמין אותם על חשבונו לצימרים שלו. עכשיו, מה המסר שאתה מעביר? לא רק שזה לא נושא מחריד ושצריך לטפל בו, צריך שאתה נער שהוא אנס הופך להיות גיבור תרבות. היא בטוחה שאת אותם נערים ערבים הוא לא יזמין. הוא לא יזמין, אבל אני חייבת משפט לסיכום. ושאף אחד גם לא יזמין אותם, ואני לא חושבת שאף אחד בכלל צריך לעודד התנהגות. העניין הוא שאנחנו לצערי צריכים לסיים חצי משפט. אז רק משפט שנגיד שאם עד עכשיו תמיד היינו באיזשהו קידום של דברים, וחיכינו שדברים יאושרו, לצערי אנחנו שעד היום קידמנו, מבינות שאנחנו עכשיו בכלל במכללה באמת ממשלת ישראל הכריזה נגדנו מלחמה, ואנחנו צריכות עכשיו להיות במגננה אדירה כדי להציל את מה שעשינו עד היום, כדי לקוות שלפחות מה שהשגנו עד היום לא יהרס, שלא חלילה נראה עוד ועוד אונס. ניצן כהנא, תודה רבה לך. תודה לך. על הדברים האלה, כמו תמיד תענוג לדבר איתך, אנחנו יוצאים